ברוכים השבים לפודקאסט הסיפורים והרגעים שמאחורי התחקירים. שמי ליאור, וזהו כבר הפרק התשיעי שלנו. מי שלא יצא לו לשמוע את הפרקים הקודמים, יכול למצוא קישורים אליהם בתיאור הסרטון. שם הפרק התשיעי, בן כמה ישוב איתמר? אחד הדברים החשובים ביותר במקצוע התחקירנות הוא דיוק בעובדות. בדיקת אמיתות הפרטים ומסירת נתונים מדויקים עד כמה שניתן. הרבה פעמים קרה שכאשר ישבתי לכתוב תחקיר, אמרתי לעצמי, נו, את זה בטח כבר המנחה יודע, מה אני צריך לרשום לו פרטים טריוויאליים? אבל אין דבר כזה. בעת הגשת התחקיר חשוב מאוד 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 להציג את כל התמונה, לדייק עד הפרט הכי קטן, ולצאת מתוך נקודת ההנחה שהמראיין, המנחה, לא יודע דבר וחצי דבר על אותו אייטם. הדבר נכון בעיקר לגבי אייטמים בהם אין למנחה שום מושג, ענף ספורט נדיר, בעלי חיים מיוחדים, ריקוד מחול חדש של להקת בת שבע, או כל סיפור שגיבוריו הם אנשים אנונימיים. דווקא התחקירים האלו היו התחקירים האהובים עליי ביותר, למרות שהייתי צריך להיכנס בהם לפרטי פרטים. יום אחד קיבלתי לעשות תחקיר עם תושב הישוב איתמר. בעקבות ביטאון שיוצא אחת לחודש בישוב ובסביבותיו, כתב אותו תושב מאמר מאוד חריף על המצב ובו הציג עמדה מאוד מאוד קיצונית כלפי הממשלה וכלפי חיילי צה"ל הממלאים פקודות של מפקדיהם, לפינוי אפשרי של יישובים. המאמר היה באמת קשה וקיצוני ועורר סערה גדולה באותו יום בקרב פוליטיקאים מהשמאל והציבור בכלל. איך הוא מעז, אותו תושב, ועוד בעל רקע ביטחוני בעברו, לכתוב דברים כל כך הקשים וחריפים כלפי הממשלה וכלפי חיילי צה"ל ששומרים עליהם יומם וליל. אותו תושב הסכים מיד להתארח בתוכניתנו, ואני קבעתי איתו לדבר מאוחר יותר לצורך כתיבת התחקיר. דקות ארוכות מאוד לקח לי עד אשר תפסתי אותו שוב. הטלפונים שלו היו כל הזמן דפוסים עקב עשרות אם לא מאות שיחות שהוא קיבל באותו יום בעקבות המאמר. גם מתומכים וגם מתנגדים. עד שסוף סוף הקו התפנה, היו אומרים לי, הוא יצא לרגע, תנסה לתפוס אותו במספר הזה. כאשר התקשרתי למספר השני, היו אומרים לי, לא, הוא כבר לא פה, תנסה במספר אחר. וכך היו מריצים אותי ממספר למספר, ושעות עוברות עד שהקו היה מתפנה. גם כאשר סוף סוף הצלחתי לתפוס אותו, בכל רגע היינו צריכים לעשות הפסקה בתחקיר, בעקבות או טלפון שהוא היה צריך לענות אליו. הדבר הזה שיגע אותי. דקה אחת ברציפות לא הצלחתי לדבר איתו. הייתי כבר ממש מתוסכל מזה וממש על קוצים. אמרתי לו, תשמע, בוא נעשה את זה קצר. גם ככה המנחה ידע בדיוק מה לשאול אותך, והוא לא צריך לאייטם כזה ממש תחקיר מקיף. אבל בכל זאת, בוא תענה לי רק על מספר שאלות מצומצם כדי שיהיה לי רקע כללי. מה הוביל אותך לכתוב את אותו מאמר? האם אתה לא חושב שהוא היה קיצוני מדי? מה יהיה אם באמת יגיעו החיילים לפנות אתכם מהיישוב, ועוד כהנה וכהנה שאלות בסגנון. אחרי השיחה הקצרה איתו, והמאוד מעצבנת, הגשתי את התחקיר ואמרתי לעצמי, ברוך השם שזה מאחוריי כבר. בסך הכל שיחת טלפון, אבל אחד התחקירים הכי מעצבנים שהיו לי. רבע שעה אחרי הגשת התחקיר, קוראת לי העורכת למשרדה. ליאור, חסרים לך הרבה פרטים בתחקיר. תחזור אליו, תשאל אותו למשל באיזו תפוצה יוצא הביטאון, מי עומד מאחוריו, מי קל היד, האם הוא כותב בו באופן קבוע וכו' וכו'. אוי, אמרתי לעצמי, רק לא לחזור אליו שוב. שוב אותו סיוט של שעה שלמה לנסות לתפוס אותו, שוב יריצו אותי ממספר למספר. העורכת אמרה לי, אני מתפלט עליך ליאור, זה לא תחקיר ראשון שלך, אתה כבר יודע כמה חשוב להציג את כל התמונה. עניתי לה, אבל אי אפשר לדבר איתו. הוא כל שנייה מפסיק אותי, הוא כל הזמן לא זמין, פשוט סיוט. שוב עברתי את אותו תהליך מייגע. הפעם לקח לי הרבה יותר זמן מאשר הפעם הקודמת. כבר כמעט התייאשתי לגמרי.
התחלתי לקלל את כל העולם, להזזל, כל הזמן תפוס, כל הזמן בממתינה, מה כבר אני צריך שיענה לי על עוד כמה שאלות מסכנות? אחרי הרבה זמן, פתאום שמעתי צלצול בקו הטלפון שלו, לא האמנתי, חשבתי שאני חולם. זה שוב לי הרבה ערב חדש, ברשותך, בבקשה, רק כמה שאלות ששכחתי לשאול אותך על מנת להשלים את התחקיר. ושוב פעם, כל דקה הוא עצר אותי והלך לענות לטלפון אחר, או שדיבר עם מישהו שהיה לידו, ואני כבר עמדתי להתפוצץ. רציתי לצרוח עליו, נו, אולי די כבר, תהיה איתי רגע. אבל החזקתי את עצמי ממש בכוח לא לעשות את זה. אחרי שסיימתי לדבר איתו, שיחה שהייתה אמורה להימשך 3 דקות, אבל נמשכה כמעט 30 דקות, הגשתי שוב את התחקיר המתוקן. אמרתי לעורכת, רק שתדעי לך, זה אחד התחקירים הכי קשים ואחד המעצבנים שעשיתי. אמרתי לעצמי, טוב די, לא צריך להתעצבן מדבר כזה, כול התחקיר. לקחתי לי קצת אוויר, שתיתי, אכלתי, וכבר כמעט שכחתי ממנו לגמרי. כזו היא העבודה. גם ברגעים קשים ומתסכלים, אין ברירה. צריך לשכוח ממה שהיה ולהמשיך הלאה. בסביבות השעה 3, חלקה מפיקה תפקיד לכל תחקירן שכבר לא קשור אל האייטם שהוא עסק בו. הייתי צריך לדאוג באותו יום שכל החומרים המצולמים יגיעו אל חדר הווידאו. תפקיד שדורש המון זמן ואף שנייה אחת פנויה. פתאום אני שומע את הקריאה ששום דבר טוב לא יכול לצמוח ממנה. ליאור! קוראת לי העורכת. בוא כנס אל המשרד שלי רגע. חסר לך פרט מאוד מאוד חשוב. כמה שנים הוא כבר גר ביישוב? אוי, לא, תפסתי את הראש. לא מאמין שעל שטות כזו אני אצטרך להתקשר אליו שוב. טוב, בסדר, אני אברר איתו, אמרתי לה. אני רק אסיים את חומרי הווידאו שהמפיקה נתנה לי לטפל בהם, ואני אתקשר לברר איתו. וכך עבר לו זמן, ואני רץ ממקום למקום עם כל קלטות הווידאו של כל האייטמים, מוריד חומרים, מקליט, מעביר אותם אל חדר הווידאו, שוב רץ להביא חומרים, שוב עולה אל חדר העריכה, וכך זה נמשך ונמשך ונמשך, ממש עד 4:55, שהתוכנית כבר עולה לאוויר. תמיד יהיו חומרים מצולמים שיגיעו רק ב-90. אלו דברים שכבר מתרגלים אליהם. ואז, ממש במקרה, תופסת אותי העורכת במסדרון. גם היא שכחה לגמרי מאותו נתון שהיא ביקשה ממני לברר כמה זמן הוא גר ביישוב, בגלל 10 דברים אחרים שהייתה צריכה לטפל בהם. כל החומרים בחדר הווידאו, היא שאלה אותי. כן, בטח, עניתי לה, בדיוק עכשיו העברתי להם את הדבר האחרון שנשאר. יופי, אומרת לי העורכת, אני חייבת לרוץ לחדר הבקרה. אבל אז, פתאום היא מסתובבת. רגע, ליאור, היא פונה אליי. נו, ברגע איתו כמה זמן הוא כבר גר ביישוב? או, אני אומר לעצמי, איזה פדיחות איומות, שכחתי מזה לגמרי. אבל מה, אם אני אגיד לדבר כזה, היא תצרח עליי, והיא תתחיל להשתולל. טוב, מה אני עושה עכשיו? איך אני יוצא מזה? אמרתי לעצמי, הרי התוכנית כבר החלה, המנחה כבר באולפן, כולם בלחץ. מה הסיכוי שהוא ישאל אותו שאלה כזו? זה ממש פרט לא חשוב. כן, 20 שנה עניתי לה. רק שלא תצרח עליי. במיוחד שהיא עכשיו בלחץ של שידור חי. העורכת הנענה בראשה, ומערה מאוד לחדר הבקרה. היה נדמה לי שבכלל לא שמע את התשובה שלי. ואני אמרתי לעצמי, היא בטח סתם שאלה אותי כי היא זכרה שזו שאלה שנשארה פתוחה ועניין אותה לדעת. הרי היא לא תעביר את זה עכשיו למנחה, את השאלה הזו, אחרי שהתוכנית כבר החלה דרך האוזניה. הוא באולפן, היא בחדר הבקרה, ובכלל, יש מנחים ששונאים שמעבירים להם הודעות מחדר הבקרה אל האולפן תוך כדי שידור. אבל, תוך כדי הרעיון, בשידור חי, כשאני צופה בשידור מחדר המערכת שאני נמצא רחוק מהאולפן, יושב רגל על רגל בניחותה, פתאום בזמן הרעיון, פונה המנחה אל המרואיין ושאל אותו, אבל אם אתה כבר גר ביישוב 20 שנה, אז למה רק היום אתה בעצם? לפתע קוטע אותו המרואיין, 20 שנה? איך 20 שנה אם היישוב קיים רק 15 שנים? אז אם תגיעו יום אחד אל מערכת ערב חדש ותראו בור ענק פעור ברצפה,
תדעו שזה הבור שאני חפרתי כדי לקבור את עצמי שם ולחסות אותו היטב, היטב, היטב. תודה רבה לכם על ההאזנה. נתראה בפרק הבא.